אנחנו בשטראוס פועלים כדי להפחית ככל האפשר את ההשפעות הסביבתיות שלנו. כתעשייה יש לנו השפעות על הסביבה כמו צריכת מים מוגברת, פליטות גזי חממה בעקבות צריכת אנרגיה במפעלים שלנו, הזרמה של חומרים שונים לשפחים גם בעקבות תהליכי הניקיון. הכנסת דוד אבייס למפעל תרמה לנו בכמה פרמטרים סביבתיים. הורדנו משמעותית את צריכת המזות, אנחנו משתמשים בפסולת במקום להטמנה לבערה, ככה שהבערה של הדוד היא בערה נקייה שלא פוגעת באיכות הסביבה. לצורך הפחתת ההשפעות שלנו הגדרנו יעדים רב שנתיים. יש לנו יעד של צמצום צריכת המים ב-20% במשך 5 שנים, צמצום טביעת הרגל הפחמנית ב-15% במשך 5 שנים, הפחתת כמות פסולת ב-15%. לכל מחלבה שמייצרת מוצרי חלב יש שפחים בעלי חומר אורגני גבוה, ובשפחים האלה אנחנו צריכים לטפל על מנת לעמוד בתקנים של המשרד לאיכות הסביבה. כמו שאתם רואים, אפשר להשתמש בו בשביל לייצר קיטור. פעם אחת מפרקים את השפחים, עומדים בתקנים, ופעם שנייה מייצרים גז וחוסכים כסף. מהרגע שפנינו למפעל שטראוס ולנציגים שלו כאן, זכינו לשיתוף פעולה מלא ולפתיחות מאוד גדולה, כולל מידע מאוד בעייתי. במחצית שנת 2010 קיבלנו את פרס השר להגנת הסביבה למצוינות סביבתית בתעשייה. הפרס ניתן לנו בגין הנושא של ניהול פליטות גזי החממה. המפעל אמנם זהם במשך כמה שנים, אבל בשנתיים האחרונות המפעל והצוות שלו עבר תהליך מאוד חיובי. בין עמותת אדם טבע ודין וחברת שטראוס נוצר קשר טוב ושיתוף פעולה תוך ניסיון לפתור בעיות בתחום הסביבתי על מנת ליצור דפוסים של ייצור וצריכה באורח בר קיימא.